משפט, תקשיבו. שימו על כל הבית, כדי שהכל יהיה. אני הכנתי שירותים, אתם רוצים לא, אני בא. בוא לחדר שלך, בוא לחדר שלך. מישהו ימלא את הבריכה? מי שם בבית עץ? זה, למה זה בוא כל כך לחדר נורא? שלך, בוא לך לחדרים, זה בוא. הנה הכלב שלי, אני בא, אני הכלבים בא. החמודים שלי. קומו. אלון, גם הכלבים והסוסים שלך עומדים להתפוצץ, כן? לא, באמת. זה בוא, זה בוא. אני בא, הנה. אני הולכת לשרוף את החנות של אורי. בוא'נה. אורי, אני פיצצתי לך את החנות. אני בחדר שלי. זה לא היה אני. היא הייתה חצי מפוצצת, אני פשוט סיימתי די, כלב מטומטם. חייבים לראות איזה עבודה טובה, איזה בוא, תראה מה עשיתי, בוא. או! רגע. חדר TNT. נטע, איזה יופי, בבית הישן שלו. וואי, לא, מטורף. לא, זיו, תפסיק. אוי, למה לכל יש תפקידים הכי מוזרים בעולם? אתה עושה ככה. בית השני שלו הוא סיימה. הוא גם איזה. הוא מכוער, הוא מאוד מכוער, אני לא אוהבת אותו. בוא נתיקי למירון בפאקינג בית. זה הבית הישן שלו. אותו דבר, לא כזה אמא שלי מתקשרת אתה. אוקיי. מה עם הבית? נכון, כבר פיצצנו את הבית קברות. אתה רוצה לעשות משחק הימור של משה? של משה החתיל? אתם יודעים מה אנחנו צריכים לשים בבתים? מה? אין קריסטולס. די, אני שמה את זה. לא. למה? בהשארת כאוס קרב. תתפוצץ. אופסי. טוב, הבית של מירון הלך. וגם הבית של אריאל. סנסטון בכל מקום. לא! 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 הכל מתפוצץ לי! זיו, חדשות טובות, אבל הבריכה שלך שרדה. יואו! אומייגאד, זיו, אומייגאד, תראו כמה אני פיצץ. טוב, רוצים? כן. רגע, מי פיצץ? רגע, מי פיצץ? יש רדסטון בכל השאר. שמתי על בלוק של רדסטון. טוב, תתחלתי. אופס. זה בטעות כבר. יאנו, התפוצצנו. רגע, קודם כל שמים את בכל מקומות רנדומליים בשרת. אוקיי, שים במגידה שלי. מה שלך? אני נכנסת לכל במגידה שלך. אורי במגידה. אני מפוצץ עוד. במגידה שלך מתפוצצת. איך? יאללה, בוא נפוצץ את הבית. אני עכשיו מדליקה, אני מדליקה אוכלים. יש לי פה חר מעליך. אני מדליקה אוכלים. אני עכשיו מבודדת את הבית של עוז. לא, אל תפוצצו. רוצים לפוצץ עכשיו. יוני. כן! לפוצץ עכשיו הכל.
אנחנו עושים את זה כבר, התחלנו. רגע, תעשה רגע חניון, תפיצה. יאללה, בית של מירון! רגע, בואו נפוצץ את החנות. בואו, כולם לבית של שכחנו מירון. אותה. לא, אני עושה את זה! לא, תקשיבו, אני עושה את זה, די! די, זה הבית שלי, זה שלי, די! שכחנו את הבית. די, זוזו, אני עושה את זה, זה כבוד שלי. אבל תקשיבו רגע, תפסיקו רגע לעשות. אבל זוזו, תקשיבו, זה הזכות שלי שקט שנייה. בטעות תעשה את הבית של אמיתי. צריכה רגע למצוא מצית. רגע, אצל מי אתם מתפוצצים עכשיו? אני באה. שצי והבית יש שם שצי שלי. אתם יודעים שכל הזמן הזה צילמתי את הכל? כל הזמן הזה צילמתי את הכל ואני הולך לשלוח לכם? היי, זה הבית שלי. יאללה! הבית הישן שלי, ביי! בואו לחנות שלי. אבל חכו רגע, תקשיבו לי מה רגע, חכו. מה, נטע, מה? נטע לא מתפוצץ. אז חכו רגע, ואל תפוצצו הכל בלעדיי. בואי נטע, יש לי מצית. אוקיי? אני באה, איפה אתה? בואו לחנות של אריאל. רגע, אבל דורי, איפה אתה? בואו, בחנות של אריאל תפוצץ ודברים. איפה החנות של אריאל? אני אשגר אותך. אורי, מה עם הבית שלי? יש לי פוצץ. התחלתי. אורי, עכשיו תביא. אני על 40 FPS! מצלמים? אותי, אוקיי, הם לא עושים כלום, כן? למה הם לא עושים?
זהו, פיצצתי! נכנסתי לבפנים! אורן, תעשה את זה נו, אני יורד. פשוט נעלם. כן, מה? אורי, תהיו מוכנים, בואו אליי דקה, תשתגרו אליי דקה. לא, זהו, אני אפוצץ! רגע, נו. אחי, עצמתי נעלם. מה כל האדמה? מה? כאילו בערך. ולמטה יפוצץ. וילג'רים בורחים! יש מלא TNT במקום אחד, אז לא יכולה זהו, קראתי כל המחשב, זהו, הסתכלו במסך שלי. לא הלכנו לנדר. קראת לי כמו מחשב. אומייגאד, מה? קראת לי מחשב. אני מפחדת שיקרו שאני חייבת לצאת. קראתי כל המחשב לי רגע. יש לכם... די, למה שלי לא קורה? תקרוס עליי, אוקיי. אורי, קבל. סליחה. כל המחשב שלי קורה. לא, קוראים! הוא חם? כן, הוא חם. הבריכה שלי! אני אעשה את זה כמו שצריך. רגע, אני בסוף. הייתי ממליץ לכם לבוא עכשיו לספאון כמה שיותר מהר. אני בא. חכה, די. 3. רגע, לא. כאילו, חכה. אומייגאד! רגע, מי שאל אתכם?
מחוץ לבית שלך. תפוצץ, אורי, בוא תראה כמה גבוה תפוצצו את הבית שלי, בואו לבית שלי. אני מתפוצצת, 3, 4. אני מפוצץ. לא, אבל חכו. יותר מדי. התחלנו. גם אני פיצצתי. או, אוי, תעשה את כל העולם טינטי. לא יכול, אי אפשר. אז תזמן פה 15,000 בלוקים של טינטי. אורי, אתה יכול לשגר אותי לבית שלך? רגע, אני מתפוצץ. אוי, תזמן פה 15,000 בלוקים של טינטי. אורי, תזמן פה 15,000 בלוקים של טינטי. אני מתפוצץ. מה, למה? אוקיי, למה גם אני יכול? התפוצצתי ואין קיפל. איך אתם מתים? אני על קריאיטיב. כי אני אמרתי אני לא. כי יצאנו מהמשחק. אני קריאיטיב, רוצים לעשות את כל העולם. איי, איי, איי. 12 מיליארד על 12 מיליארד בלוקים, כן? אריאל, אני זורק לך משהו, קחי, אריאל, מאחורך, מאחורך. אני עשיתי. אני לא יכולה להביא את הדברים שלי אני סיימתי. אריאל, אני רוצה להביא לך דברים מטורפים. שגר אותי לבית שלך. צא טיפ. אריאל! אני זורק לך אותם ונדייגה, מטומטמת. שלום. בוא לפה. אני רוצה לקחת את הדברים שלי. מה? תודה. אורי, בוא לפה. לא, זיו, אני יכולה על העזרה שלך. קחי. שלום אורי, מה נשמעו שיורים? לא, אני רוצה שורה ענקיסטית כזאתי. כל הכבוד גאון. אורי, הדלקתי את החרא הזה. גם אני הדלקתי כבר. או שיט, קורס לי המחשב. אורי, תעשה את זה עוד והכפות 2. אורי, נשאר פה כמה. אורי, שתגיר אותי אליך. אריאל, נתתי לך אלייטרה. אריאל, אני אביא לך פיקודים. אריאל. תראו, לי זה עובד חלק. תקשיבו,
תקשיבו, אני יוצא, אני אחרי זה אשלח לכם את הסרטון. אוקיי. ביי. זהו, מה, תביא לי, אמא?